לראשונה בישראל, בינואר 2014, פתחה תל אביב ווליום את שעריה למקצועני המוזיקה ותעשיית חיי הלילה של תל אביב. לשלושה ימי ועידה וארבעה לילות של פסטיבל מוזיקה אלקטרונית, תל אביב ווליום יגדה את העיר כולה לחגיגת מוזיקה אלקטרונית כמותה עוד לא ידע העיר. במשך שלושה ימים פקדו את מרכז ענב לתרבות 298 באי הוועידה ונהנו מהרצאות, פאנלים וסדנאות בנושאים מרתקים ואין ספור דיונים בסוגיות בוערות של תעשיית המוזיקה האלקטרונית המתקדמת בעיר תל אביב. בין 54 משתתפי הפאנלים והמרצים תוכלו למצוא שמות כמו טוני אנדרוס, ריצ'רד זלמה, אסף ביבס, גיא ג'יי, סער זנגלביץ', גיא מנצור, סקאזי, תומר ג'י, די-ג'יי מושיק, עדי שבת, די-ג'יי ויק, קלבטה, עדי לב, ועוד רבים מלב תעשיית המוזיקה האלקטרונית. במתחם הוועידה פעל ביזנס ונטוורקינג לאונג' בו קוימו שיחות פתוחות בשלל נושאים בין באי הוועידה והמרצים. יותר מ-40 די-ג'ייז פרסו את משנתם על העמדה לבאי הוועידה בשואו-קייסים מוזיקליים מרהיבים. כל העדכונים והחדשות בקרו בתל אביב ווליום.com. תל אביב ווליום, מודה לך תל אביב.